היי, קוראים לי מיקו בל. אני ילד בן 11, והחיים שלי הם ממש לא דבש. מאז שאימא שלי חלתה, אני גר לבד עם סבא שלי, איש מוזר ומתבודד, ובבית הספר כל הזמן מציקים לי ולא מבינים אותי. בוקר אחד, אני לוקח בטעות לבית הספר את בקבוק המשקה הלא נכון. ומהרגע שאני שותה ממנו, חיי משתנים מהקצה לקצה, בעיקר אחרי שאני מגלה את הסוד שניסו להסתיר ממני כל השנים. במרתף הבית של סבא מתנהלת חנות שיקויים קסומה, שאליה מגיעים כל מיני אנשים ויצורים מופלאים מכל העולם. אבל היי, שישאר בינינו. עכשיו, סבא נעלם, ופתאום אני מוצא את עצמי בליבה של הרפתקה מסחררת ומפחידה מעבר לכל דמיון. מי הם כל האנשים המסתוריים האלה שעוקבים אחריי? האם יכול להיות שהם מנסים לשים את ידם על מרתף השיקויים של סבא? הצטרפו אליי ואל טנטום למסע מצויר ומלא הרפתקאות!